את התורה. יפה. בבית הכנסת. עכשיו היא בבית הכנסת. איפה? בבית הכנסת. פה? בבית הכנסת שנקרא בית מקדש מעט. בית מקדש קטן. אנחנו עכשיו כולנו בבית הכנסת שנקרא בית מקדש קטן. איפה בבית הכנסת? איפה ארון הקודש? פה ארון. אתם רוצים לראות את התורה? רוצים לראות את התורה? אז אנחנו קודם כל, כדי לפתוח את ארון הקודש, אני צריך להתעטף בטלית. ואני גם רוצה שלושה חברים שיעזרו לי.